הייתי פרופסור באוניברסיטה של שיקגו, והגיע בחור לעשות דוקטורט, בחור ישראלי נחמד, הוא הגיע עם אישה וילדה קטנה. כל תקופת הדוקטורט שלו היינו ביחד בשיקגו, והקשר היה מאוד מאוד הדוק. אז הוא ניהל את רמות, ואיכשהו ברגע שזה הופסק, בגלל שיקולים של אוניברסיטת תל אביב, אז הוא בא עם הרעיון. אמר, דובי, אני אעשה את זה לבד. הוא הקים רק משפטים, והוא הבין רק במשפטים. אושר. למה אושר? כשנכנסתי לכאן, אני מסתובב בקמפוס, ואני רואה סטודנטים מאושרים. דבר מדהים. אושר הזה, הוא משפיע גם על תהליך הלמידה, זו מין תחושה מיוחדת, שלא ניתנת לחיקוי. זה ה-DNA כולו. זה לדעתי הדבר הראשון ש... קופץ חלעי. יושב עם עורכי דין, ויושב פתאום בוגר של משפט ועסקים מהבינתחומי. ואתה רואה איך, קודם כל, הראייה שלו, גם של מדברים על ביזנס. הוא למד גם מנהל עסקים, גם משפטים, ויש לו גם את החיבור ביניהם. ועל ידו יושבים חבר'ה מבריקים, שלמדו רק משפטים. ואתה רואה את ההבדל. זה, כשמדברים על הבינתחומיות, זה סמל הבינתחומיות. התחושה שלי, אחרי שנקבל את הדוקטורט, אחרי שזה יהפוך פורמלית לאוניברסיטה, כל האוניברסיטאות הטובות בארצות הברית, פרטיות, הרווארד וסטנפורד וייל ופרינסטון ושיקגו, זה הכל אוניברסיטאות פרטיות. אנחנו נהיה כמוהם. הוא נורא מקשיב. זה ממש קשב עמוק כזה, ויש לו אינטואיציה מופלאה. והמון רגישות. זה אפשר תאר פשוט. אתה היית רוצה שיהיה לך חבר כזה.